אז ככה, שומעים בסדר מאחור גם? מגיע הווליום מספיק חזק? ממש כך. זה שמחה גדולה לפגוש, לפגש. אפשר לנשום קצת ביחד. מי שרוצה לעצום עיניים, להכניס אוויר מהנחיריים פנימה. לתודעת הראש, אל המוחין. הצד הימני של המוחין, הצד השמאלי של המוחין. למלא אותם באוויר. ולשחרר אותו. להכניס אוויר לתוך גלגלי העיניים. אוויר אותיות אור, יוד אור. להאיר את העיניים באור חדש. להכניס אוויר לאוזניים. דרך חלל הגולגולת אל האוזניים. לתת לאוויר להיכנס דרך הגרון, פנימה לתוך הגוף, ולהאיר בו את האיברים, את זרוע הימין, למלא אותה באוויר, את זרוע השמאל, למלא אותה באוויר. את מרכז הגוף, למלא אותו באוויר. מחבר את כל עמוד השדרה באוויר מתחילתה ועד סופה. אפשר להרגיש בנשימות שעמוד השדרה הוא עולה כשאני נושם ויורד כשאני שואף את האוויר החוצה, נושף אותו החוצה. עמוד השדרה הוא עולה כשאני נושם, שואף אוויר ויורד כשאני נושף אותו. אני סביר גם לרגליים, לרגל ימין. ומוציא ממנה. לרגל שמאל, הכי סביר. ומוציא ממנה.
להמשיך את האוויר שבעמוד השדרה אל האדמה. מי שזה איבר שהוא מציק לי, אני יכול להמשיך אליו חמצן עכשיו. יש מישהו שהוא מציק לי, אני יכול להמשיך אליו חמצן עכשיו. יש מישהו חולה שאני רוצה לרפואה שלו, להמשיך לו עכשיו לרפואה. ממשיך אוויר לילו נשמת, מי שאני רוצה לכוון לילו נשמתו. אפשר לאט לאט לפתוח עיניים מי שרוצה. אנחנו ככה לפני כניסת שבת, כך עוד איזה יומיים, אבל אנחנו בדרך לשם. פרשת בחוקותיי זאת פרשה מורכבת, יש בה הרבה דיבורים לא פשוטים, ברכות וכללות. והבסיס שלה הוא מתחיל בפסוק, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו. ועשיתם אותם. זה הביטים של הפסוק הראשון של הפרשה הזאת. יש בביטים האלה כמה וכמה עניינים נפלאים. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. שלום עליכם, שלום, זכות. בזוהר הוא לוקח את המילים האלה ו... הוא מקריא את הפסוק הזה בצורה שונה, אומר, אם בחוקותיי תלכו ואת משפטיי תשמרו ועשיתם אותם. פשוט שינה מילה. והוא מפרש את הפסוק לפי המילה שהוא שינה. פלא גדול. יש אומרים שהוא עשה את זה בעצם בכוונה מיוחדת לרמז על סוג מצוות שהן קשורות ל... למשפט, ניגע בעצם בכוונה הזאת. בעצם מה שרציתי לגעת היום בערב, היום בערב, זה קורה לי הרבה העניין הזה של היום בערב, זה לגעת בנקודה שהיא יכולת בעצם לחיות את ה... לחיות את עצמי וללכת עם העוצמות שנמצאים בתוכי. יש בתוכנו המון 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 כוחות. חלק מהכוחות אנחנו ממש על זה. ממש מחוברים לכוחות האלה. כוחות שמפותחים בתוכי. כוחות שהם מפותחים בך, בך. זה פלא גדול. ו... שלום עליכם. שלום עליכם. ויש כוחות שהם לא כל כך מפותחים, שנמצאים בתוכי אבל הם לא מפותחים. יש עוצמה מיוחדת שנקראת חקיקה, כוח שהוא חקוק בתוכי. מובא בית יעקב מביא שכל בעל חיים, כל בריאה, כל בעל חיים, חקוק בתוכו איזו עוצמה אחרת, עוצמה אחרת של חיים. פלא גדול. בזוהר גם הוא מדגיש את זה מאוד, שיש כל מיני בעלי חיים, כל בעל חיים, יש לו איזו עוצמה אחרת. וחז"ל בכלל מביאים את זה בכמה וכמה מקומות, שיש עוצמות בתוך בעלי חיים שהם שמה. זה נקרא חוקים. זה חוק, זה בעצם משהו שהוא בלי...
אתה לא תמיד יכול להסביר למה זה ככה, זה פשוט ככה. למה אריה הוא אריה? כי הוא אריה. ולמה סוס הוא סוס? כי הוא סוס. הוא כזה יצור שכזה. ולמה אני זה אני? כי אני זה אני, מה נעשה? קשה להסביר, זה נקרא חוקים. יש לי מציאות שאני מתעלם מהחוקים, זאת אומרת אני מתעלם מהעוצמה שחקוקה בתוכי, ואז זה יוצר בעצם המון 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 כאב מאוחר יותר. לבעלי החיים בעצם אין את הפריבילגיה להתעלם ממה שחקוק בתוכם. הם עושים את החוק שיש להם. בעצם מקיימים את החוק שלהם. היכולת הזאת של להיות פראי וללכת עם מה שחקוק בך, זה תכונה בעצם של בעלי חיים. זו תכונה שאני יכול, כשאני רואה אותה, להגיד, וואו, זה דבר שאני צריך לקבל ממנו השראה. הבית יעקב הוא מביא שאם אני רוצה לחזק את האישיות שלי, אני יכול ללמוד לקבל השראה מבעלי חיים. פלא גדול. ללמוד לקבל השראה מבעלי חיים. היום זכיתי לראות איזה כלב של מישהי שגרה בעין כרם בשכונה. הכלב הזה הוא כלב מופלא מאוד, גם קוראים לו פלא, זה השם שלו, שמכיר אותו. כלב עם עין אחת, ענק, חום. וכשהוא מסתובב חופשי, בדרך כלל אנשים בורחים ממנו. אבל בעצם מי שמכיר אותו יודע שהוא פלא באמת. והוא רואה אותי בקצה השני של הרחוב, מרים את האוזניים שלו, פותח את הפה, ופשוט רץ אליי בהתלהבות אינסופית. ככה עם הפה שלו פתוח. פלא גדול, ממש פלא גדול. והוא רץ, והוא רץ, והוא רץ, ואיזה שמחה הייתה לו בפנים. אי אפשר להישאר אדיש אחרי שאתה רואה כזאת שמחה. זה פלא. הסתכלתי ואמרתי, וואו, כמה השראה הכלב הזה מביא. פלא. איזה מדהים זה שאתה רואה חבר שלך. הנה. תיאמנו את זה מראש. אתה רואה איזה חבר שלך, ואתה פתאום מתחיל, אתה פתאום נהיה חי. איזה דיכאון זה שאתה לא רואה חבר איזה כמה שנים, והוא מסתכל ואומר, מה נשמע? בסדר. ככה באיזה מצוננות כזאת, חמוציות כזאת. ביאסת אותי, ציירת אותי. מה ציירת לך? מה אמרתי? לא אמרת כלום, אבל ציירת אותי שנולדתי פשוט. זה יותר משהו אנרגטית, אני מצטער שנולדתי. למה להיות כזה דליל? למה להיות כל כך חמצמץ? פתאום אנחנו מגלים שמבעל חיים אתה יכול ללמוד להיות בעל חיים. בשביל בן אדם להיות בעל חיים זה עבודת חיים. זה המסע של החיים שלנו. כן, בשביל כלב הוא זוכה להיוולד בעל חיים. אבל אנחנו כבני אדם יש לנו עניין שלם להיות בעלי חיים. זה ממש לרכוש את המתנה הזאת. פלא גדול. פלא גדול. מובא בזוהר. שאין לך איבר בגוף שאין כנגדו בעל חיים. פלא גדול. זאת אומרת שכל אחד ואחד מהאיברים שיש לנו, בתוכנו, יש כנגדו בעולם בעל חיים שיש לו תכונה דומה לאותו איבר. חלק מהאיברים הזוהר מציין, אבל יש בלי עין הרע הרבה איברים בגוף האדם. לא קל למצוא איזה חיה היא כנגד איזה איבר, אבל כך הוא אומר. זאת אומרת שיש בתוכנו 248 בעלי חיים שונים. או 252 בעלי חיים שונים. יש בתוכנו לא רק בעל חיים אחד, ופה הדברים נהיו יותר מסובכים. זאת אומרת שיש בתוכי לא רק איזה עוצמה של בעל חיים אחד, יש בתוכי כמה מאות בעלי חיים שונים. איזה מין דבר זה? זאת אומרת שיש בתוכי, בארסנל האישיותי שלי, יש לי את הנביחה של פלא, ויש לי את השאגה של איזה אריה, ויש לי את הקפצוץ של איזה צבי, והזות של איזה נמר,
כל בעלי החיים האלה מבקשים כל יום להתגלות. גן חיות של איש אחד. לגמרי, גן חיות. ממש ככה. שלום עליכם. זה פלא גדול. שלום עליכם. התגעגעתי. זה כיף. זה פלא לגלות שיש בתוכך כמה וכמה מאות של בעלי חיים שונים. ופה זה נהיה בעצם מורכב יותר. כי ככל שאני מחובר לכוח החקוק ושבתוכי, אז אני מבין שיש לי עניין עמוק להצליח לראות איך אני בעצם נותן כוח לעוצמות שיש בתוכי. לפעמים קורה לי באופן טבעי שיש בעל חיים מסוים שאליו אני יותר דומה. בעל חיים אימי, או בעל חיים שהוא אש. איזה בעל חיים מסוים שיותר יש לי נטייה אליו. למשל, יש לי נטייה, אני מאוד מאוד מזדהה עם צב. נגיד, כן? הכל בא לי בצורה צבית כזאת. אני הולך את הדברים ככה בקצב אחר, אני מרגיש שאין לי לאן למהר כי אני כבר בבית. וכשמישהו יותר מדי, אני מרגיש שהוא מזרז אותי, כן, מלחיץ אותי, אז אני פשוט מתכנס פנימה לתוך הבית שלי ואומר, אני לא זז עד שאתה לא הולך מפה. אני עושה את הדברים בקצב שלי. זאת אומרת שיש בתוכי צד מסוים שהוא מזדהה עם בעל חיים מסוים. זה פלא. אבל יש בתוכי עוד כמה וכמה בעלי חיים וחקיקות ואיברים שרוצים להתגלות כלפי חוץ. והחקיקה הזאת היא בעצם מבקשת תשומת לב. התשומת לב הזאת נקראת משפט. יש חוק ויש משפט. חוק זה בעצם מה שחקוק לי בתוך חיים. התכונות שיש לי. ומשפט זה היכולת שלי להצליח ללמוד את עצמי. ללמוד מה התכונות שלי. ללמוד מה הכוחות שלי. להצליח ללמוד את עצמי. ככל שהמשפט שלי יותר לומד לדבר את עצמו מיותר ויותר מילים, משפט שיותר מגוון במילים, אז יותר מאפשר לכוח החיה שבי להתפתח בצורה נכונה. החיות הזאת, כוח המשפט, הוא בעצם נקרא כוח האדם שבי. והחקיקה נקראת כוח החיה שבי. דיברנו על זה בכמה שיעורים, על כוח החיה וכוח האדם, שיש לי מקום שנקרא קשב חיה ויש לי מקום שנקרא קשב אדם. אני יכול להקשיב לחיה שבי ולאט לאט ללמוד את כוחות החיה שיש בתוכי. ויש לי עניין ללמוד איך אני לומד אותה, שזה נקרא קשב אדם, להקשיב לה נכון. בעצם בשביל להצליח לפעול עם החוקיות שיש בתוכי, עם מה שחקוק בתוכי, זה לא פשוט, בגלל שיש כמה וכמה חיות שמסותרות אחת את השנייה. כל בן אדם יש כוחות שהם יותר חזקים, ויש כוחות שהם חלשים ומבקשים להתגלות. הכוח שבתוכי שהוא חזק, מטבע הדברים הוא הולך ונהיה יותר ויותר חזק. והכוחות החלשים, המוחלשים שבתוכי, האיברים המוחלשים שבתוכי, מטבע הדברים הם הופכים ונעים יותר ויותר מוחלשים, יותר ויותר כהים. הכוחות החזקים שבתוכי נמשכים לאנשים שמחזקים אותם, למורים שמחזקים אותם. אם למשל אני בן אדם מאוד מאוד מתחתי, אז אני נמשך לבן אדם לאנשים, מורים שמתחתיים, ולדרכים בעבודת השם שמתחתיים, ודרכים במפגש מול החיים, דרכים מתחתיים. שלום עליכם. ובעצם באותו זמן אני מזניח את המורכבות האישיותית שלי. המורכבות האישיותית שלי מבקשת בעצם לתת מקום לכל החלקים. במוקדם ובמאוחר יש בתוכי בקשה גדולה ליצור מקום לכל החלקים שיש בתוכי. למשל, אם במקרה אני בן אדם שהלב הוא איבר יותר דומיננטי אצלו, סתם מקרה, כי אני כידוע בן אדם מאוד שכלי.
צריך לראות איך אני נותן לזה מקום שזה יפעל ביחד עם כל המערכת. וגם להפך, אם אני באדם שהמוח הוא הולך ונהיה גדל וגדל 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 מיום ליום, אני צריך לראות איך המוחין שלי הם נהיים חלק מהמערכת הכללית של כל האישיות שלי. אני לא מדבר פה על איזון במובן הפשוט שלו, שהכל צריך להיות בעצם מאוזן. זאת אומרת שבסוף התהליך אני אהפוך להיות בן אדם סחי, זאת לא מטרה. זאת לא מטרה, זאת אומרת, הפכתי להיות מאוזן, שלום עליכם. הפכתי להיות מאוזן ברמה שאני סימטרי בכל הדברים שלי. הנה אני חושב 20%, מרגיש 20%, איזה יופי. עוד שנייה אני הופך, מגיע למדרגת ה-Waze, רובוט. זה נחמד, אבל זה לא באמת הבקשה העמוקה של איזון. הבקשה העמוקה של איזון היא בעצם בקשה שהאיברים מצליחים ליצור איזושהי מערכת דיאלוגית עמוקה ביניהם. זאת אומרת, לא רק שהם לא מפריעים אחד לשני, אלא שהם מצילים אחד לשני, שהם עוזרים אחד לשני. בבריאה, המערכת האקולוגית הזאת היא קורית בין שאר בעלי החיים. זאת אומרת, החיה עצמה היא מאוזנת כלפי עצמה, יש לה את הכוח שלה, אבל הבריאה עצמה היא בעצם מאזנת אותה עם שאר בעלי החיים. יש חיות שאוכלות חיות אחרות, מצד שני הן לא מכחידות אותן. יש כל הזמן מין איזה דיאלוג בתוך הבריאה. גם בתוך האיברים שלנו יש דיאלוג מסוים בין האיברים. אבל הדיאלוג הזה יותר מורכב, כי בעצם זה דיאלוג שאני אחראי עליו מבחינה מסוימת. זאת אומרת, אני יכול ליצור מציאות שבעל חיים בתוך הנפש שלי הוא יהפוך להיות זן נכחד. זאת אומרת, הנמר שבי, העזות שבי, העוצמות שבי, הכחידו את כל הרכות והרגישות שבי, עד שהיא כמעט נכחדה לחלוטין. ולכן יש לי בעצם עניין לדאוג לאיזה ויסות אקולוגי אישיותי. משהו שהוא בעצם מאפשר בתוכי להיות באיזושהי מערכת של דיאלוג, של שיח, בתוך הכוחות שיש בתוכי, איך בעצם הכוחות שיש בי הם מחזקים אחד את השני, מגדילים אחד את השני ולא מכחישים אחד את השני. בפרשה הזאת, בפרשת בחוקותיי, מתגלים הברכות והכללות. חלק מהטעמים זה בגלל הסיבה הזאת, כיוון שאני בעצם מאוד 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 חיזקתי איזו נקודה שהיא נחקקה בתוכי, מאוד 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 הגדלתי ממנה, הפכתי אותה לזה הדבר, ובעצם הזנחתי את כל שאר החלקים שבתוכי. כשאני לומד לפתח הקשבה עמוקה, אז אני בעצם רואה שעכשיו מגיע תור של חיה אחרת בעצם להתגלות. גם במערכת זוגית טובה, אחד מהסימנים לראות מערכת זוגית טובה זה ששני בני הזוג מתפתחים, פלא גדול. זה יכול להיות לא באותם שנים, זה יכול להיות שבשנים מסוימות בן הזוג הזה יתפתח ואחרי זה בן הזוג השני יתפתח. אבל זה קורה, בגלל שיש שם בעצם איזו מערכת איזונית, אקולוגית, קשובה באופן טבעי. כשזה קורה, אז זה פשוט קורה, וזה פלא גדול. ממש פלא גדול. זה בעצם אומר שמשהו פה בתוך המערכת הוא הולך, זה נקרא הליכה. איברי הרגליים שהם בעצם הולכים, הם מרמזים על כוח הדיאלוג, פלא גדול. כוח הדיאלוג בעצם הוא מרומז באיברי ההליכה. למה? כיוון שבעצם הרגליים הן מוליכות אותי, הן כביכול שתי הפכים שונים, רגל ימין ורגל שמאל, אבל הן עושות פעולות שונות לחלוטין. זאת אומרת, בזמן ההליכה פתאום רגל אחת נעצרת ואומרת, זהו, אני לא זזה יותר. והשנייה אומרת, וואי, אני דווקא בעניין של להתקדם עם החיים. ואז היא אומרת, יודעת מה? אני גם אשאר פה. ואני הולכת. מעולה. נוצר פה פתאום דיאלוג שאחד מקשיב והשני מדבר. האחד מדבר והשני מקשיב. זה הליכה. פלא גדול. הליכות עולם לא. אל תקריא הליכות, אלא הלכות. יש בעצם תנועה בתוך כל מיני מהלכים בחיים שלנו, שבהם אני לומד בעצם ליצור איזושהי הקשבה מתי איבר מסוים נהיה בהשקטה, והוא בעצם נהיה בהשקטה שמאפשרת כרגע תנועה לכוח אחר.
היכולת הזאת היא יכולת מאוד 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 משמעותית, בגלל שהיא מאפשרת לי ללכת עם הכוחות שיש לי. יש בתוכי המון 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 כוחות, אני לא יכול להקיף את כל הכוחות שיש לי בצורה מודעת, אבל אני כן יכול ללמוד ללכת איתם. אם אני לומד לפתח שם הקשבה עמוקה, אז אני לומד ללכת עם הכוחות שלי, ואז מה שקורה זה שכל כוח מקבל את העידן שלו, את הזמן שלו, ובזמן שלו הוא פשוט מתחזק. איך אני מגלה איזה כוח חיים כרגע אני צריך ללמוד לתרגל בתוכי, מאיזה בעל חיים אני זקוק לקבל השראה, איך אני לומד את זה? אז הבית יעקב מביא ממש תרגול נפלא להסתכל על בעלי חיים וללמוד מהם, לראות איזה חיה יותר מעוררת בי השראה כרגע. יש גם אנשים שמבחינתי מייצגים לי כמו בעלי חיים, אנשים שהם חיזקו צד מסוים אצלהם, צד חייתי מסוים אצלם, כמו למשל פראות או עזות או עוצמה או מהירות מאוד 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 גדולה, ואני מסתכל ואני אומר, הבן אדם הזה הוא השראה בשבילי. אם הוא השראה בשבילי, אני מסתכל עליו, וככל שאני יותר ויותר רואה אותו, אני מקבל מהכוחות שיש לו. זה דרך אחת לגלות שזה דבר שאני רוצה לחזק אצלי. דרך שנייה לגלות, דרך שנייה לגלות זה לראות בן אדם שהוא מעלה לי את העצבים לגמרי. כן, הבן אדם הזה אני לא מצליח להסתדר איתו בכלל, הוא מעצבן אותי בצורה שהיא לא תאומן ההתנהגות שלו. מעבר לצורה רגילה, אני מבין שזה לא הגיוני כמה שהוא מעצבן אותי. אם זה לא הגיוני, זה קשור לחקיקה. כיוון שחז"ל אומרים שחוק זה דבר שהוא בלי טעם. אני לא מצליח להסביר אותו בצורה לוגית, כיוון שהוא חקוק באותו איבר, באותה נקודה מסוימת. יש בתוכי איזו תנועה מסוימת, איזו תכונה מסוימת, שאני מנסה להשקיט אותה כל כך הרבה שנים, והבן אדם הזה מאיר לי אותה. אז בטח שאני אתעצבן עליו. התקנה לדבר הזה, זה להפוך את אותו בן אדם להשראה. לנסות ללמוד ממנו, ללמוד מה התכונה הזאת, מה השורש שהוא הכי מעצבן אותי, לנסות לראות האם השורש הזה הוא חסר לי, האם הנקודה הזאת היא נקודה שהיא חסרה לי. ככל שאני מאפשר לעצמי לעשות את הדבר הזה, אז המגוון של האישיות שלי הולך ומתפתח. האישיות שלי בעצם מקבלת עוד ועוד גוונים של מה ששייך לשורש שלה. הרבה מהכאב שיש לנו בחיים הוא מגוונים שלא נתתי להם להתגלות בחיים שלי. זאת אומרת, הלכתי על ה-safe side, מה שנקרא, האנגלית שלי משהו. על ה-safe side, מעולה. הלכתי על צד בטוח מסוים ואמרתי, אני גיליתי שלהיות בן אדם מיושב בדעתי זה באמת יותר קל, זה פחות מטריד מהרבה הרבה בחינות. דבר מדהים. אבל פתאום אני מגלה שיש לזה גם כן צד שני, שיש בתוכי עוד המון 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 כוחות שהם פשוט לא מתגלים כבר במשך שנים. והם מתבטאים בדיכאון, בכאב, ביגון, או בכעסים לא ברורים, התשדננויות כאלה ואחרות, שכל בעצם הרגשות הלא ברורות האלה הם קשורים לחוקים, לדברים שהם חקוקים בתוכי, בתוך האיברים שלי. אם בחוקותיי תלכו. התורה אומרת בעצם, הפסוק הראשון, אם בחוקותיי תלכו, זאת אומרת, תלמד איך ללכת עם מה שחקוק בך. ככל שאני מתרגל הליכה עם מה שחקוק בתוכי, אני בעצם מתרגל תנועה שכרגע הצד הזה הוא מאוד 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 דומיננטי, וגם יש מצב שהוא פתאום יהיה יותר בהשקטה. כל בן אדם גם יש משהו כללי שהוא יותר מוביל, אבל יש בתוכי המון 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 גוונים של אישיות.
הגוונים האלה של אישיות, ככל שאני לומד אותם יותר, אני לומד לפתח את היכולת שלי לפגוש את החיים. כשיש בתוכי רק שני צבעים כלפי החיים, שחור ולבן, אז אין בתוכי גמישות, ואין לי בעצם יכולת לפגוש את מה שנעשה סביבי. אני מאוד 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 דיכוטומי, מאוד מאוד סוגר את הדברים בצורה ברורה, שחור ולבן, והצבעוניות של החיים אני לא מצליח להכיל אותה. אני לא מצליח לקלוט את הבקשה של המציאות ממני. לא מצליח. לא מצליח לאתר אותה. אין לי בעצם את הרזולוציה הנפשית להבין מה החיים רוצים ממני. ולכן הבקשה הראשונה, אם בחוקותיי תלכו. ככל שאני הולך ממה שחקוק בתוכי, אז אני לומד לאפשר לעצמי להיפתח אל החיים. דיברנו על זה השבוע, על העניין של מידת האמת, שהיא קשורה לראיית המציאות. ככל שאני יותר מפתח את כוחות החיים שבתוכי, יש לי יותר אפשרות לראות את המציאות. ממש ככה. ואת משפטיי תשמרו. היכולת שלי בעצם להיות בתודעה משפטית, בתודעה שהיא בעצם בלמידה, זה יכולת מאוד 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 חשובה. היא בעצם יוצרת מציאות שאני לומד את הכוחות שלי. זה דבר שאני צריך ללמוד איך ללמוד. לכן זה נקרא תשמרו, מלשון ואביו שמר את הדבר, ציפייה. לשמור זה ציפייה. אחד מהפירושים של המילה לשמור. ואת משפטיי תשמרו, זאת אומרת, תצפו לראות איך אתם לומדים נכון את החיים שלכם. כשאני לומד את החיים שלי נכון, אני מאפשר לחיים שלי להיות. כשאני לומד את החיים שלי לא נכון, אני קובר את החיים שלי. יש לי מציאות שכשאני לומד את החיים שלי בצורה לא נכונה, אני מקטין את כוחות החיים שלי. אני ניגש ללימוד שנקרא משפט. משפט הוא נקרא עמוד האמצע בזוהר. יש בו ימין ושמאל ואמצע. אני ניגש ללימוד בצורה לא נכונה, אז בעצם אני לא מאפשר לדברים לקרות. אני יושב עם חבר ופתאום אני מתחיל ללמוד אותו תוך כדי, אז הוא כבר מפסיק להביא את האישיות שלו. אני מסתכל על עצמי ואני מתחיל לשפוט את עצמי תוך כדי וללמוד את עצמי תוך כדי, אז פתאום כבר הדברים לא טבעיים. לכן אני צריך לראות מתי אני לומד ומתי אני חי, מתי אני נמצא. יש פה עניין מאוד מאוד עמוק. מצד אחד יש לי בקשה גדולה לחיות, מצד שני אני מזהה שתוצאת החיים שלי, שלום עליכם, תוצאת החיים שלי היא בעצם יוצרת מציאות של שהיא בעצם מבלבלת אותי. החיים שלי מבלבלים את עצמי. הכוחות שלי הם לא מאפשרים לי בעצם לראות את הכוחות האחרים שבתוכי. כוח אחד שהוא מחוזק, הוא מחליש את הכוחות האחרים שהם גם ככה מוחלשים. ושם אני צריך לפעול בצורה שהיא בעצם לא... שהיא בעצם לא טבעית, שהיא לומדת. הצורה הלומדת הזאת היא מאפשרת לחוקים שלי לעבור תהליך של אימאום. אני בעצם מגלה איזה כוחות בחוקים שלי הם צריכים לחזק אותם, ואיזה כוחות הם צריכים להמאם אותם. זאת למידה מאוד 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 גדולה. ועשיתם אותם, חז"ל אומרים, אל תקריא ועשיתם אותם, אלא ועשיתם אתם. כתוב בספר בראשית, נעשה אדם בצלמנו כדמותנו, הקדוש ברוך הוא אומר. לפי המדרש הזה זה אומר ש... השיתוף של לעשות אדם זה שילוב של הקדוש ברוך הוא ואתה, ואת. כשאני לומד לעבוד עם מה שחקוק בתוכי, ואני לומד לעבוד עם זה נכון, כשאני לומד איך ללמוד את עצמי, ואני לומד את זה נכון, אז אני נהיה שותף של הבורא במציאות העולמית שנקראת אדם. נעשה אדם חדש בעולם. זה אני, זה אתה, זה את. בעצם אני...
כשאני לא עושה את העבודה הזאת שנקראת חוקים ומשפטים, אז לא נעשה פה בעצם אדם שאני שותף לו. אני מקבל את הקרמה של עצמי, את התוצאה של עצמי. אני פשוט חי את עצמי. סליחה. אבל ברגע שאני מצליח ללמוד את זה נכון, לפגוש את זה נכון, אז נוצר בעצם משהו חדש. נוצר אדם חדש. יש מציאות מסוימת שאני מסתכל על עבודת עמידות כמשהו שאני צריך לתקן איזה מידה מסוימת או מידה אחרת, אבל יש עוד אפשרות שבעצם אומרת לי, תקשיב, יש בתוכך עוד גוונים שעוד לא גילית. זו צורה אחרת של לעבוד על המידות שלי, צורה אחרת של להסתכל על החיים שלי, להבין שיש בתוכי עוד חלקים שהם בכלל לא באים לידי ביטוי, חלקים שהם לא ממומשים בהחלט, והבריאה מבקשת ממני לגלות את כל החלקים שלי. זה פלא גדול. הקדוש ברוך הוא רוצה שכל החלקים, שכל אחד ואחת מאיתנו יתגלו. יש לנו עניין כזה. הביטוי של ברכה וכללה הם קשורים במציאות הזאת שנוגעת בכמה אני מאפשר לחלקים האלה להתגלות בצורה שהיא מכוונת, בחוק ומשפט. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו. המצוות האלה שמדברת עליהן התורה לפי הזוהר, בפרשה הזאת, במאמר הזה, זה מצוות שהן משפטים. יש חוקים ויש משפטים, אני נוגע בעצם במקום שחקוק בתוכי ואני לומד אותו. ואז נהפך אדם חדש בעולם. יש לי כל מיני תכונות בחיים שמביאות אותי לאיזה קצה מול המשפחתיות או מול הזוגיות או מול ההורות וכל מיני מקומות כאלה, מול חברות. ואני מגלה בעצם שיש עוד תכונות שמבקשות ממני גאולה. המערכת הפיזית שלי מבקשת גאולה. המערכת הנפשית שלי מבקשת גאולה. המערכת הרוחנית שלי מבקשת גאולה. אנחנו מתחתנים עם בני זוג, אנחנו פוגשים, נולדים לנו ילדים, יש לנו הורים, יש לנו חברים, כל המערכת הזאת היא מפגישה אותנו גם עם אנשים מסביב וגם היא מפגישה אותנו עם עצמנו, כשיש בעצם איזו בקשה כמוסה של המציאות שאומרת לי, אני לא אעזוב אותך עד שתרפא, לא אניח לך. הנפש שלנו לא מניחה לנו עד שאנחנו נרפא אותה. לרפא אותה זה בעצם לגלות את החלקים שנמצאים בתוכה, לתת להם את המקום שלהם, ללמוד את המנעד הנפשי שיש בתוכנו. כל אזור חי בתוכי שהוא לא חי, הוא חלש, הוא חולה, והוא מבקש כל יום ויום לרפא. המון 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 צעדים שאנחנו עושים בחיים שלנו הם קשורים מתוך החלקים האלה של בעלי החיים שרוצים לרפא. פתאום בן אדם, כמו שהזכרנו מקודם, שסיפרנו על הכלב, על פלא הכלב, בן אדם יבש במיוחד, רוצה להתחתן עם מישהי שהיא כל כולה פראיות ועוצמות מאוד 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 גדולים. הוא חוקר את הגוף שלו, את הנפש שלו, ואומר, למה דווקא אתה נמשך לדמות כזאת? בגלל שיש בכך חלקים כאלה שעוד לא התגלו. כשאני לא מודע לזה, אז החלקים המגולים שבתוכי לא נותנים לזה לקרות. זאת אומרת, בן אדם מתורבת פוגש בן אדם שהוא פרא, בגלל שהוא נמשך לפריות שלו, הם מתחתנים ואז הוא מנסה לתרבט את הפרא הזה כל יום מחייו. מין תכונה כזאת היא לא פשוטה. זאת אומרת, אני בוחר בבן אדם בגלל שהוא מעורר בתוכי משהו שהוא קיים בתוכי, ואז אני רודה בו על זה שהוא לא כמוני. זה מהיעדר המציאות שאני עוד לא מצליח לגלות איך אני מוציא לפועל את כל חלקי החקיקה שיש בתוכי. יש בתוכנו תפילה גדולה באמת להגיע לכל הרזולוציה הנפשית
שיש בתוכנו, ולהצליח ללכת בעצם ממה שחקוק בפנים, בתוך האיברים שלנו. כשאני לא יודע איך אני הולך עם הכוחות שלי, אז אני חווה חוויה של פיצול. זאת אומרת, אני יכול להגיד משהו ממקום מסוים, כי אני נורא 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 רוצה, וממקום אחר אני פשוט ארגיש שזה לא שייך בכלל. הרגליים שלי ייקחו אותי כל רגל לכיוון אחר לחלוטין. הרגליים נקראות נצח ועוד. שתי כוחות, שתי כישרונות שיש בתוכי, שכל אחד פשוט לוקח אותי לכיוון אחר לחלוטין. אני לא יודע איך ללכת עם הכוחות שלי. כשאני לא יודע איך ללכת עם הכוחות שלי, אני מוצא את עצמי נשאר במקום, לא בגלל שאני רוצה להישאר במקום, אלא בגלל שיש בי המון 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 כוחות שהן לוקחות אותי לכיוונים שונים. אני לא מצליח בעצם ליצור איזו מציאות של הליכה איתם. אחד מהדברים הכי מתסכלים זה בן אדם עם המון כישרונות. כשיש בתוכי המון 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 כישרונות, זה מבלבל אותי. אני בעצם אומר כל כך הרבה כישרונות, ואני לא יודע מה אני אעשה עם כל הכישרונות האלה. כל כך הרבה שפע, ואני לא יודע איך לפעול איתו. זו חוויה מתסכלת. כי בעצם הכישרונות האלה מבקשים, יש להם בקשה פנימית של זהות ברורה, זהות עצמית ברורה. לדעת איך אני עובד עם הכישרונות האלה, איך אני הולך איתם. הזהות שלי ככל שהיא נהיית ברורה, היא גם הופכת ונהיית יותר ויותר מגוונת. הזהות שלי בעצם הופכת להיות עם כמה וכמה כוחות, ואני לומד לאט לאט איך אני פועל איתם. יש מובא מעשה מרכבה שמופיע בנביאים, על צורה של ארבע חיות אלוקיות, חיות קודש, אריה ושור ונשר ודמות אדם. ארבע החיות האלה הן בעצם מגלות את כל כוח החיות שיש בעולמות. בזוהר הוא מדבר על כוח החיות האלה הרבה. הוא מדבר שתפילת שחרית היא כנגד כוח האריה, תפילת מנחה היא כנגד כוח השור, ותפילת ערבית כנגד כוח הנשר. והלמידה, לימוד התורה, הוא כנגד אדם. שחרית זה בעצם מידת החסד. מידת החסד שבתוכי היא אריה. היא חסד שהוא בעצם יודע להיות בנתינה, בשפע, בברכה. אבל הוא אומר בזוהר, כשהאריה הזה הוא לא מתפתח, אז האריה שבי נהפך להיות כדמות כלב. הוא מביא פסוק ממשלי, להלוקה שתי בנות, הב הב. אחלה פסוק שבעולם. להלוקה שתי בנות, הב הב. מה זה הכוונה מערכת יחסים של כלב במקום מערכת יחסים של אריה? מערכת יחסים של כלב זה בעצם מערכת יחסים שפיצעי הילדות שלי בעצם הם מתלבשים בצורה חייתית. ואני כל הזמן צועק, הב, הב, תן לי, תן לי. כן. להלוקה, שתי בנות, הב, הב. זה כוח בעצם שהוא יונק, כמו הלוקה. יונק כוחות, כן. מה? סימביוטי, כן. סימביוטי וגם בעצם אוכל, אוכל ושותה, כן, נכון. כן. כן. כן, יש, נכון, יש. נכון, יש גם קשרים כאלה, נכון, אתה צודק. יש קשרים כאלה שהם גם בצורה סימביוטית, שהם רק ביניקה, רק בלקיחה. הכלב, כתוב במשלי, להלוקה שתי בנות, הב הב. שזה בעצם מרמז על כוח היניקה, כשהיא לא בריאה בעצם, היא נקראת אלוקה. והיא גם נקראת כלב. במובן, יש כלב שהוא מגיע ממקום שכולו לב, ויש כלב שנקרא, והכלבים הזה נפש לא ידעו שובעה. זאת אומרת, איזה מין צמאון תמידי. פיצע הילדות שלנו הם נקראים כלב, כיוון שהם בעצם, הם מבקשים לשתות, ואין להם בעצם, אין להם מקום שיכול בעצם להניב, להרוות את הצמאון הזה. כשאני ניגש כילד למערכת יחסים,
אני בעצם מוצא את עצמי יכול להיות במערכת יחסים מסוימת, במקום יונק, במקום שהוא בעצם לא בריא, במקום שהוא מנסה לקחת, במקום לא מודע, במקום שבאמת הוא מנסה להירפא. הכלב הזה, יש לו מקום, רק אני צריך לדעת את מקומו, להבין את מקומו, שבעצם ברגע שאני מבין את מקומו, אני מבין שזאת לא דרך להתקרב. זה איבר שאני צריך לרפא אותו. זה איזה כוח שאני צריך לרפא אותו. הכלב יכול להפך לאריה. המקום הנזקק שבתוכי, אם אני לומד לפגוש אותו נכון, אז הדרך שלו להתקרבות, הוא יהפוך להיות אותו כלב, יהפוך להיות אריה. יהפוך להיות כוח שהוא בעצם בעוצמה מאוד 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 גדולה. בעל החיים שנקרא שור, יש לו את האיכות שמתגלה במידת הגבורה. השור יש לו בעצם את הכוח לשאת בעול, להיות בהתמדה. יש לו את כל הכוחות האלה, זה כוח החיה השנייה. וכשאני כאוב, אז הוא נהפך לחמור. ככה מובא בספר תיקוני זוהר. אני בעצם נהיה סבל של חומריות. אני בעצם מאבד את המשמעות של הדבר. שור גם בעברית זה נשון ראייה. שור זה יכולת לראות. זאת אומרת שהסבלנות שלי מגיעה מתוך מקום שאני רואה את המקום הפנימי, זה מדהים, אבל כשאני לא רואה אני מרגיש שאני פשוט חמור. נכון, אם אפשר לסגור את החלונות, כן. בגלל הרעש. בעל החיים השלישי נקרא נשר, ויש לו את היכולת בעצם לראות את שני הצדדים. זה בעל החיים השלישי שנמצא בתוכי. וכשאני פונה אליו במקום הפצוע, הוא נקרא נץ. נץ בעצם מרמז על ביקורתיות מופרזת. אני רואה הכל, אבל הכל. פחד אלוהים. זה לא קל להיות במערכת עם בן אדם שהוא בעצם נץ, הוא תופס אותך בקטנות. כן. ואז אני צריך לרפא את המקום הנץ הזה. נץ זה גם ישון מריבה, לכן ביקורת מביאה איתה הרבה הרבה ריב, כי נצו אנשים. כן. וחז"ל אומרים, הווה קל כנשר. תהיה עם זה קליל, אל תהיה כבד עם הנשר. זאת אומרת, תיזהר עם יכולת הראייה. יכולת הראייה זה כלי מדהים, אבל זה גם כלי שיכול להיות כלי מכאיב, ותלמד להיות איתו יותר בצורה קלה. מה? כי זה רואה גם את החיסרון. מידת ערבית היא בעצם, היא עושה סיומת לבוקר ולצהריים, לכן מידת יעקב, מידת התפארת, והיא רואה את הכל, היא רואה גם את הכאב. אבל כשאני רואה את הכאב ואני ממבט ביקורתי, אז זה קשוח. מובא גם בגמרא שיש שלוש משמרות ללילה. משמרת ראשונה, חמור נוער. חמור נוער בעצם כדי להיגאל מגאולת החשיכה שלו, להפוך להיות שור. משמרת שנייה, כלבים צועקים ומבקשים, מייחלים להיות אריה שואג. הגאון מווילנה מביא שהמשמרת השנייה, היא על פי הזוהר, שהמשמרת השנייה שהכלבים צועקים היא נחלקת לשתיים. בחלק הראשון הכלבים צועקים, ובחלק השני הנשר מרקד בכנפיו מחצות לילה. פלא גדול. המשמרת הרביעית, השלישית, זה תינוק יונק משדי אמו ואישה מספרת עם בעלה, שזה בעצם מרמז על כוח האדם, כוח הלמידה, כוח הדיאלוג. יש לנו בעצם תפילה גדולה להצליח לקבל את הכוחות האלה שחבויים בתוכנו. הכוח הראשון שהזכרנו זה כוח העוצמה, עוצמת האריה,
שהיא מתגלה מהמון המון המון טוב לב שיש בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, הנתינה האמיתית שיש לנו לתת. הכוח השני, הכוח של השור, הוא בעצם מגלה איתו את יכולת ההתמדה במערכות עמוקות. והכוח השלישי הוא היכולת לראות, כוח הנשר. והכוח הרביעי הוא ללמוד עם כל הדברים האלה, עוצמת האדם. יש לנו תפילה גדולה להצליח באמת לגעת באיברי החיה שחקוקים בתוך כל אחד ואחת מאיתנו, וללמוד ללכת איתם כדי באמת לעשות את העבודה העמוקה שמתבקשת מאיתנו. מסופר על הבעל שם טוב, בזמן הבעל שם טוב היה איזה רבי אחד שקראו לו רבי אריה המוכיח, שהוא היה לו איזה השתוקקות מאוד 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 גדולה ללמוד את שפת החיות. ממש הוא רצה ללמוד איך את שפת החיות, והמון זמן רצה לבקש מהבעל שם טוב שילמד אותו את שפת החיות, אבל לא היה לו אומץ, וכל הזמן הוא היה הולך וחוזר והולך וחוזר. פעם אחת הוא אמר, זהו, אני ניגש אליו, אני הולך לדבר איתו על זה. בא אל הבעל שם טוב, אמר לו הבעל שם טוב, תגיד, אתה רוצה לבוא איתי לאיזה נסיעה? אמר לו, מאוד. יצאו להם לנסיעה והתחילו לעלות על עלו על הכרכרה. אמר לו הבעל שם טוב, אני יודע למה באת, אני יודע שאתה רוצה ללמוד את שפת החיות והעופות. אומר לו, תפסת אותי רבנו, אני באמת רוצה. אמר לו, טוב, קודם כל אני אומר לך את הבסיס. יש ארבע חיות למעלה, קדמות חיות אלוקיות, מלאכים אלוקיים, קדמות אריה, קדמות השור, פני נשר ופני אדם. מי שזוכה שיתגלה אליו הצורה הזאת של פני האריה, זוכה לדעת את שפת החיות שמשתלשלות מן האריה. מי שזוכה להתקרב ולגלות את דמות הנשר, השור, זוכה ללמוד את שפת הבהמות, שהם כולם תחת ממשלת השור. ומי שזוכה לגלות את הבחינה הזאת שנקראת נשר, זוכה להבין את שפת העופות. ומי שזוכה לראות שם את הבחינה, לגלות את הבחינה שנקראת אדם, הוא זוכה אפילו לשמוע שפת בני אדם. עד כדי כך, שזה אולי השפה הכי מורכבת שיש. זה היה הכללים, ולאט לאט הבעל שם טוב התחיל להסביר לו לפרטי פרטות את סוד שפת החיות ואת סוד שפת האדם הפנימית. ולאט לאט, תוך כדי נסיעה בכרכרה, באוזן אחת הוא שומע מאמרים מהבעל שם טוב מהזוהר ומקומות אחרים, ובאוזן השנייה הוא שומע שיחות נפלאות של בהמות, חיות, עופות, פשוט כל המציאות נפתחה לו לחלוטין, פלא גדול. עד שהגיעו לו לעיירה, הוא ידע כבר בצורה שוטפת את שפת החיות והעופות. אמר לו הבעל שם טוב, נו, איך השפה הזאת מוצלחת, אה? אמר לו, משהו, זה מדהים, עולם אחר. אומר לו, אתה מרגיש שאתה הבנת את השפה לגמרי? אומר לו, כן. אמר לו, נפלא. העביר לו את היד על המצח שלו, והוא שכח את כל מה שהוא למד. איזה דיכאון. אמר לו, רבנו, למה? אומר לו, אני אגיד לך משהו. אם הייתי חושב שאתה בשלב של ללמוד את שפת החיות, וזה בעצם מה שיגדיל אותך, יעשה אותך יותר אמיתי, יותר נכון, יותר בעבודה פנימית, יותר מחובר לתכלית ולנקודה האמיתית, הייתי בא ומלמד אותך מעצמי. אבל זה לא באמת מה שיקדם אותך בחיים. ואני ממליץ לך, אמר לו הבעל שם טוב, לחפש תמיד ללמוד רק את מה שיגדיל אותך, לא את מה שמסקרן אותך. פלא גדול. הרב המוכיח, הוא זכר רק את הכללים של מה שאימר אותו הבעל שם טוב, ואת זה אלו על הספר, בספר שבחי הבעל שם טוב. היא רצון שנזכה באמת להבין את המובן העמוק של שפת החיה, שמדברת אל כל אחד ואחת מאיתנו. ללמוד בזמן מתוך גמישות המחשבה וגמישות הלב, איזה ביטוי אני צריך לגלות השנה, איזה כוח אני צריך לגלות בחודשים הקרובים, איזה כוחות הבריאה בעצם מדברת איתי ואני צריך לשמוע אותה, איזה כוחות הבורא מדבר איתי ואני רוצה לשמוע אותו,
כדי להיות, לגלות את הגוונים של האישיות שלי בצורה יותר ברורה. Yeah.
Yeah.